באיזה שעה קראתי עם עורך דין? לא הולכת עם עורך דין. אבל אמרת... אני לא עושה עסקים עם פולנים, נקודה, סוף. אבל באנו לפה בשביל זה. לא מוצא חן לי. אני רוצה לחזור הביתה. סבתא, את פשוט נרגשת ומותשת. את תלכי לישון ואני בטוחה שמחר בבוקר תרגישי אחרת. את לא תגידי לי מה אני ארגיש ומה אני לא ארגיש. את באת לעזור לי, אז תקדימי את הטיסה. סבתא? את קוראת לי משוגעת? את מצליח משוגעת! סבתא! סבתא, תני לי סימן שאת בסדר. אם לא תתני לי סימן, אני אצטרך לפרוץ את הדלת.